אבל בפועל זה עושה לו רע. המחשבה הזאת קיימת אצלו, זה לא באמת נעלם. זה שאת רוצה את השלמות, זה עובדה. זה לא, תראה, בכל מקרה אין שלמות, אז מה, אני אגיד שאני רוצה? אז בוא נגיד שאני לא רוצה, אבל את רוצה, זה לא יעזור. זאת האמת, נכון? זה בדיוק מה שדיברנו פעם קודמת, את זוכרת? שהיית פה בדיוק אותו דבר. יפה, מה הבנת? שאני שואלת שאני רוצה שלמות. כעובדה, לא יודע אם תמיד רוצה שלמות, לא יודע אם תמיד, כרגע מבחינתך את רוצה שלמות, לא יודע תמיד, כרגע את רוצה שלמות, זאת עובדה, כמו שיש שולחן, כמו שאת קיימת, את רוצה שלמות, זאת עובדה. ושהעובדה לגבי זה שאני לא בשלמות, והרבה תחומים. שאת חושבת שאת לא בשלמות. אוקיי. ושאת גם חושבת... למה? שקשה לך להודות במה? לא, בזה שאת לא בשלמות קל לך להודות. לא, קשה לי להודות. בזה שאת לא בשלמות קל לך להודות. שאני שואפת לשלמות. כן, למה קשה לך להודות שאת שואפת לשלמות? זה השורה אחת הייתה... כי את מאמינה... שאין דבר כזה. שלעולם לא תקבלי את זה. אבל למה? אז למה האמונה הזאת גורמת לפחות מלהודות? עוד פעם, כי זה עושה לך יותר רע. לא, אכזבה, לא. כי כרגע את תרגישי יותר רע מזה. לא אכזבה, אז מי, אכזבה זה בעיה קטנה. את כרגע תרגישי יותר רע. אם תזדהי עם הרצון לשלמות, אז כרגע תרגישי יותר רע. לא, אני אגיד לך מהרצון שלי. זה לא שאולי אני אתאכזב מחר. אם אני אזדהה עם זה שהרוחה לא מושלמת בעיניי, אז כרגע תהיה פחות טעימה. זה לא שתראה, ואז אולי אני אתאכזב. ואז מה קורה? אז אתה לא רוצה להרגיש יותר רע עכשיו, אתה אומר, לא נעים לי שאני אגיד שאני לא מרוצה. בוא נתחיל כדי שאני לא מרוצה, ואז מה קורה? אז אתה נשאר, לא מרוצה. במקום להגיד את האמת, את האמת היא שאני לא מרוצה, זאת האמת. מה זה עזר לי לשים את הדבר שלך? זה לא עוזר לך. לא, זה עוזר. עובדה שאנחנו... אני אומר, תגידי את הדברים איך שהם, זה עדיף משהו שתרמי את עצמך. למה? אני אתן לך דוגמה. בואי נניח, אני אתן לך את הדוגמה הרעה, ותבין למה גם יזרק לך. בואי נניח שאין שלמות. נניח אין שלמות. אבל את רוצה, בואי נניח תראי, עובדה שאת קיימת, עובדה שאת רוצה שלמות, לפחות ככה את חושבת. ועובדה שאת חווה שאת לא בשלמות, עכשיו, ואת גם חושבת שאין שלמות. דרך אגב, בן אדם יכול להאמין שאין שלמות, כי בגלל שיש ואין זה שניים, אז אין שלמות. אם הוא מאמין שיש ואין זה שניים, אז הוא בעצם מאמין שאין שלמות. כי אם הוא לא היה מאמין שיש ואין נפרדים, אז זה שלמות. אוקיי, עכשיו. זה בסוף מתחבר לכל, לראשון. זה היה בלעד בשפת שלומי, אנחנו... טוב, מבינים אותך ככה. בדיוק, עכשיו, זה עובד ככה. אם את תגידי, עכשיו תראי, מה קורה בפועל? מה שקורה בפועל זה שאת אומרת לעצמך, אם אני אגיד את האמת שאני רוצה שלמות, ואני לא חושבת שיש למות, אני אפילו לא יכולה לדמיין שיש למות, אז יגרום לי להרגיש עכשיו מאוד רע, אז אני לא אהיה מרוצה משום דבר. אז מה קורה? אז את לא אומרת את זה, ואז את כאילו מרוצה, אבל באמת את לא מרוצה משום דבר, כי את רוצה את השלמות. כאילו אם אתה תגיד שאתה שבע ואתה לא שבע, זה לא יעזור, כי הגוף שלך רעב. כאילו מה זה לא שתגיד? אני אגיד שאני שבע כי אין אוכל, אבל אתה רעב. עכשיו מה אני אומר? אני אומר, בואי, את צריכה להגיד את האמת עד הסוף, אני אעשה לך את זה על התרחיש הגרוע. התרחיש הגרוע אומר שאין שלמות. התרחיש הטוב אומר, יש שלמות. תגידי שאת רוצה את השלמות, ואיכשהו תצליחי למצוא אותה. כי אם תגידי שאת רוצה אותה, נכון שזה יגרום לך להרגיש יותר רע, אבל גם תהיה יותר ממוקדת בלהשיג אותה, ואז תשיגי אותה. אבל בואי נלך על האופציה שאין שלמות. אם תגידי את האמת שאת רוצה את השלמות, ותזדהי עם זה באופן מוחלט, מה שיקרה זה שאת תרגישי סבל מוחלט. ואם תרגישי סבל מוחלט, הוא יהיה כל כך רע שהוא יהרוג אותך. ואז לא יהיה לך שום בעיה, בכל מקרה. אם הוא לא עורר, אז למה את מפחדת ממנו? אז תרגישי יותר רע, מה אכפת לך? תקשיבי, כרגע את מרוצה מהחיים ב-100%? לא. אם את תגידי אני רוצה את השלמות ותזדהי עם הרעיון הזה יותר, זה יגרום לך שתהיי פחות מרוצה מהחיים, נכון? אבל מה זה משנה? אז תהיי פחות מרוצה מהחיים, מה קרה? זאת אומרת, לא, אבל זה אני לא יכולה לשאת כזה, אני לא יכולה, תראה. עכשיו... אני לא מרוצה מהחיים, בסדר, אבל לא... אני יכולה לסבול את זה, אבל מה, אם אני אגיד שאני רוצה שלמות, ואני באמת אכנס למחשבה הזאת,
אני לא צריך לעשות, לא יכולה, אני לא יכולה ככה, נכון? כי אם את יכולה, אז מה אכפת לך? אז תסבירי קצת יותר. זה נורא קשה, זה לחתור לשם. זה נורא קשה. תקשיבי, אם תגידי את האמת, אל תנסי לחתור שלמות. מי אמר לך לנסות לשלמות? לא, אם אני אצא מהבמבחן. אני ממליץ לך לא להתאמץ לשים שלמות. זה לא השאלה. השאלה היא, מה את אומרת את האמת לעצמך לגבי עצמך? שעד כמה בבוקר, את אומרת לעצמך, מה המטרה שלי היום? יש לך מטרות. האם אני רוצה מהחיים? יש לך איזה קונספט על עצמך. האם את אומרת לעצמך את האמת שאת רוצה שלמות? או לא? זאת השאלה. אל תתאמצי להשיג את זה. יכול להיות שאין. אבל את אומרת את האמת כשאת רעבה, את אומרת, אני רעבה או לא רעבה? רעבה. אני לא כבר מדבר במושגים האלה לעצמי. אני שואלת עצמי, מה לא בסדר? ממה את לא רוצה? זה שאני שואלת. שאלה, כל כרצוני. אבל לא שאני יודעת איך שלמות תיראה. תקשיבי, השאלה היא, האם את מבטאת את כל החסרונות שלך, כן או לא, או שאת מעלימה חלק ממחביאה במגירה? זאת השאלה. אני משתדלת לראות. יפה. דיינו, שים לב שהיא לא עלתה לשאלה. שאלתי אם היא מעלימה, היא לא אמרה כן, לא. אני משתדלת לראות איתם. מה אני שאלתי? האם את מעלימה, האם יש חסרונות? מעצמך. משתדלת שאלה. תמיד את לא מעלימה, אני יודע שיש בך את כל החסרונות. אתה לא יודע איזה. את כולם, אמרתי כולם. את כולם. גם מה שאת חושבת שיתרונות, גם זה חסרונות, בסדר? גם ההיפוך, יש לך גם את כל היתרונות. עכשיו, האם את מסתירה מעצמך? בואי נשאל ככה. יש בעוד בחיים שאת חושבת שאין לך? ברור, למה אני יכולה? אני לא יודעת אותה, כאילו... לא יודעת, באמת. אני מקצין שאם מישהו חושב שיש בעיה שאין לו, זה אומר שהוא מדחיק. אם מישהו חושב שיש איזה חיסרון שאין לו, הוא גם מדחיק. גם היפוך. אם אין לי, אז אני לא יודעת שאין לי. אין חיסרון שאני מכירה. את מבחינתך קנאה עם עצמך ב-100%. 100% את קנאה עם עצמך. למה את לא קנאה עם עצמך ב-100%? כי יש דברים שנוח לי לא להגיד. יפה. למה נוח לך לא להגיד אותם? לעצמך? כי יותר נוח לי לחשוב ש... מה שאלתי, למה? למה? כי יותר נוח לי, כי זה לא נוח להתמודד עם בעיות מסוימות. למה? אבל אפשר לפתור את זה. לא מאמין. שזה... יפה, זה בדיוק מה שאמרתי. כי את חושבת שאין פתרון. אז את חושבת שתסבלי מכך שתגידי את האמת לעצמך, לגבי עצמך. זה בדיוק מה שאמרנו קודם, לא? כן, אבל זה הרעיון הוא פשוט. קצת, זה מרגיש לי דלב מאוד עמוק עכשיו. הרעיון הוא פשוט. יש עובדה קיימת. אין, מנגנוני הגנה שאנחנו... זה לא מנגנוני הגנה, זה מנגנוני השפעה. מה שאתה יודע, מה? מנגנוני השפעה. נכון, זה מרחיק את זה. לא, זה השליה. זה השמדה כל כך קשה, שהיא עוד מנסה לגרום לך לחשוב שהיא הגנה. זה תביני כמה זה גרוע. מה חשבת, שיעשו לך רע בקלות, עוד גורמים לך לחשוב שאת עוזרת לעצמך? הגנה ממה? לא, בסבל, תבין, כי כרגע היא תרגיש יותר רע. אם היא תגיד את האמת לגבי הבעיות שלה, היא תרגיש יותר רע. אבל כל המנגנון הנפשי שלנו, המחשבה והרגש, מתוכננים בשביל לרפד לנו, שלא להגיע לתאומות ובאים רגשיים. לא, כדי להשאיר אותך בתאומות. בשביל זה יש לך את המנגנוני הגנה האלה. למה? כי אם לא, כי אם לא תפחדי. למה האינטרס של משהו אצלי בבקשה? תקשיבי משהו פשוט. בכניסה לגן עדן, את יודעת מי עומד? אין גן עדן, אני לא מאמינה בזה. אין דבר כזה, אוקיי. יש דבר שנקרא חיים טובים, מאמינה בזה? יש משהו שאת רוצה שיקרה לך? כן. זה גן. זה גן עדן שלך. אוקיי, עכשיו, המפתח, את יודעת מי שחיה למפתח? גדיל למפתח. אוקיי, את יודעת הקוד הסודי של מה שאת רוצה, את יודעת מה אמור לגרום לזה לקרות? אם את צריכה ללכת להתחבק עם השטן. מה זה אומר השטן? עם מה שאת הכי לא רוצה, אם תצליחי להסתדר איתו, תקבלי את כל מה שאת רוצה. שזה דרך אגב, זה די הגיוני, כי אם אני אפתור את מה שאני לא רוצה, אז יש לי את הכל. כן, זה מאוד הגיוני. אבל אינסטינקטיבית מה שאת עושה, את כל הזמן מנסה לברוח ממה שאת לא רוצה. את מנסה, אם נגיד יש לך איזה בעיה, את אומרת, עזוב, יש איזה פתרון, למה שעכשיו אני, נגיד כואב לך הראש, את אומרת, רגע, אם אני יכולה לקחת כדור, למה שנשאר עם כאב ראש? אוקיי, אבל אם נגיד היית לומדת להישאר עם כאב ראש, אז אולי לא כואב לך ראש, אולי היית לומדת להיות מושרת גם עם כאב ראש.
דבר על העיקרון. עכשיו, אני לא מדבר ברמה הפיזית. מבחינתי ברמה הפיזית, אם את רעבה תאכלי. למרות שלפעמים מה קרה, תחכי עוד שעה. לא יקרה שום דבר. אבל אני אומר, ברמה הנפשית, שיש לבן אדם בעיה, שם אל תברח. יש שם שכל יפה בצור עצמו. יש הרבה דברים יפים, הרבה איזה. והרבה דברים. כן. כשבן אדם יש לו איזה בעיה נפשית, לא, אין לי בעיה נפשית. אוקיי. כשיש לך בעיה נפשית, שאתה לא מסוגל לחשוב שיש לך בעיה נפשית, כשיש לבן אדם איזה חיסרון, איזה דיכאון, איזה חוסר מצב רוח, והוא מדחיק. למה הוא מדחיק? כי הוא לא רוצה לקלקל לעצמו את החיים. זאת אומרת, תראה, לא מספיק שיש לי את ה... זה תמיד מלמדים אותך, אומרים, לא מספיק שזה מכעיס אותך, אז גם הוא תכעס, מה, תסבול פעמיים, גם גנבו לך וגם תכעס. אז מה אתה אומר? אתה אומר, גם גנבו לי, ועכשיו אני גם יחיה עם הכעס בפנים. לזה לטובה. אה, ונגיד שזה לטובה לטובה, אבל אתה לא באמת חושב שזה לטובה. תגיד את האמת, תגיד, גנבו לי ואני שונא את זה. אתה אומר, רגע, אבל זה גורם להרגיש רע. תגיד את האמת. מה האמת? שאתה שונא את זה? תגיד, אני שונא את זה. כי אם תגיד את האמת, אני שונא את זה, זה ירוג אותך. אבל אז נוכל לדבר לעניין. רגע, ולמה אתה שונא את זה? בוא נפרק את המוקש. אבל אם אתה כל הזמן מחביא את המוקש אצלך, איך נפרק אותו? אבל בן אדם אומר, אבל אין מצב שיפרקו לי את המוקש הזה. אם אני עכשיו אחשוף את הבעיה, אם אני אגיד רע לי ממשהו, אז אני אשאר עם זה ואני אסבול. לא מוכן כזה דבר. ואז הוא נשאר עם זה וסובל. ואם אני אביא את זה, יש לעבוד עם זה? יש מה לעשות עם זה? את תפקידך להגיד כן. קודם כל כן, האם את יודעת? תראי, אם בן אדם לדוגמה יש לו מחלה והוא לא הולך לרופא, היא תיעלם? היא לא תיעלם. אבל מלא אנשים לא הולכים לרופא כי הם לא רוצים. הוא אומר, כי אם יש לי מחלה, מה, אני עכשיו רוצה לדעת שיש לי מחלה? הוא אומר, אני לא יודע. ממש ככה. אבל אם יש לך מחלה, ותלך לרופא, אולי הצילו אותך. אם תגיד, לא, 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 מה פתאום, אין לי מחלה, לא, לא, אני בריא, אני בריא, אני בריא. ואת אמורה לדעת את זה, כי את מכירה את הטיפוסים, אני יכול לומר, אני בריא, אין לי בעיה, מה פתאום? אז הוא נשאר עם הבעיה, הבעיה לא נעלמת. עכשיו, הוא אומר, רגע, אבל מה, יש לך לטפל עם זה? אבל אם תכיר בבעיה, אולי תמצא איך לטפל בזה. אבל אם תתכחש לבעיה, אז גם יביאו לך את התרופה, אתה לא תיקח אותה. תקשיבי, יש איך לטפל בזה. הנה, יש פה ספר. יש בו איך לטפל בכל מה שאת רוצה. עכשיו, אז מה את אומרת? את אומרת, אז אני אקרא את הספר, אני אראה משהו פתרונות שמתאימים לי, אני אעשה אותם. אבל כדי להדביק את הפתרון לבעיה, אתה חייב להציף את הבעיה, ואז אתה יכול לתפוס את הפתרון. מנה, כאילו, הפתרונות נמצאים, יש מה שאת רוצה, יש, הכל יש. אבל אתה לא משתמש בזה, כי אתה לא מוכן להודות שיש לך בעיה. אז אתה נשאר עם הבעיה. ולמה אתה לא מוכן לדעות שיש בעיה? כי אתה מאמין